לצלם את זה. ביוטיפול. ביוטיפול. כל הגג שלהם הוא פתוח, אבל לא ככה. בנסיעה לעיר בנקוק, למלון. לא, בדיוק, בדיוק. הרוב זה פתוח לשמיים. יש קודמי קדימה. יש תאורה. איך סגרת את זה? אני לא סגרתי. אני בלי חגורה. בלי חגורה, אבל... אתה נעת עם חגורה? לא. שייסע בזהירות. אני פשוט מתלהבת מה... זה מהקישוטים. טסלה. אז בטסלה כל זה פתוח הרי. אני רואה איפה. טוב.